ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו זוכים היום להיות במוצא יום ההילולה של רבי מאיר בעל הנס, של רבי יהודה בר אילאי. זכותם תגן עלינו ועליכם, אמן. השבוע בעזרת השם ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, שזה פלא גדול. אנחנו כולנו יודעים שמרן הרב עליו השלום היה מהדר כל שנה ללכת לציון של רבי שמעון, ואחר כך לציון של רבי יהודה, ואחר כך לציון של רבי מאיר ושל רבי עקיבא, כמו שכותב רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, שביום הזה זה הערה של כל תלמידי רבי עקיבא, כל חמשת התלמידים. וצריכים באמת להבין את הגודל המעלה שלהם, למה מעלתם כל כך גדולה, למה רבבות רבבות עמך בית ישראל מגיעים למירון גם השנה. מה זה הסיפור הזה? ואני אומר לכם, מדיבורים עם המשטרה במחוז הצפון, אין אירוע כזה במדינה, אין אירוע כזה גדול כמו הדלקה בקבר הרשב"י, אין דבר כזה. זה משהו, פלא גדול, פלא פלאים. ובאמת צריך להבין, מה יש פה? מה יש ברבי שמעון? אז אם אתם חושבים שאנחנו בשיעור הזה נתן לכם תשובה, לא, זה לאט לאט, כל שנה עוד קצת ננסה ללמוד. להבין יותר מה מעלתו של רבי שמעון, מה עניינו, מה הזכות המיוחדת שלו. אז לפני שאנחנו נדבר קצת בגמרא, כולנו מכירים את הגמרא המפורסמת על הדיבור בין רבי יהודה לרבי שמעון, מה נעים מעשיהם של אומה זו, או כל מה שעשו לו לעשו לצורך עצמם. כולנו מכירים את הגמרא מסכת שבת. אבל יש, הייתי פעם, רב שילת כותב את זה. הוא אומר, תשים לב מה כתוב בגמרא לפני כן. באותה גמרא, מסכת שבת, לפני כן, יש משפט שמופיע בכל השש שלוש פעמים. משפט מאוד חשוב. כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה. מה הפירוש הדבר הזה? מה הפירוש כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה? אז כדי להבין את זה, צריך לזכור, הגמרא אומרת במסכת ראש השנה, 10 גלויות גלתה שכינה. השכינה שהייתה במקדש, היא לא בבת אחת עזבה את עם ישראל. היא הלכה שלב אחרי שלב אחרי שלב, עד שהיא עבדה מאיתנו. הגמרא אומרת, מקרוב לכרוב, מקרוב לכפורת, מכפורת למפתן, ממפתן לגג, וכנגדם, 10 גלויות גלתה סנהדרין, שזה לא בית דין של דיני נפשות, אלא זה בית דין שדן בדיני כלל ישראל. יש בית דין של 23, שהוא דן בדיני נפשות. ויש בית דין של 71, שהוא ממנה מלך, ממנה סנהדרין, שהוא הבית דין של כלל ישראל, הבית דין הגדול שבירושלים. זה נקרא בית דין הגדול. וכנגדן אומרת הגמרא, גלתה סנהדרין 10 גלויות. והגמרא מונה אותם. בהתחלה היו בלשכת הגזית. משם הם גלו לחנות. מה זה חנות? בהר הבית, לא קרוב לקודש הקודשים. לשכת הגזית זה קרוב לקודש הקודשים. מחנות לירושלים. מירושלים ליבנה. מיבנה לאושה, כל אחד מהם זה ירידה בדרגה. הגמרא אומרת שכשהם היו נמצאים בקודש הקודשים, ליד קודש הקודשים בשקת הגזית, אז כל בתי הדין שבכל הארץ היו יכולים לדון על הנפשות. ברגע שהם גלו ממקומם, זזו קצת, באותה שעה שום בית דין בארץ לא יכול לדון על הנפשות. כאילו לקחו להם את המוחין,
לא לקחו לגמרי, קצת, ירד. וכל, איך כל גלות אחת של הסנהדרין, זה כנגד גלות אחת של השכינה. בגמרא ממשיכה, מאושה ליבנה, ומיבנה לאושה. זאת אומרת, פעמיים היו ביבנה, זאת אומרת, בהתחלה היו בירושלים, משקת הגזית, לחנות, לירושלים, זאת אומרת, בעיר ולא בהר הבית. משם ליבנה, זה עם רבן יוחנן בן זכאי המפורסם, כן? אחר כך לאושה, אחר כך עוד פעם ליבנה, אחר כך עוד פעם לאושה, אחר כך לשפרעם, לבית שערים, לציפורי, לטבריה, טבריה זה הגלות העשירית, וטבריה עמוקה מכולם, זאת אומרת, כל פעם הם יורדים עוד מדרגה, ומשם עתידים להיגאל שנאמר, התנערי מאפר, קומי שבי. זאת אומרת, המקום האחרון שאליו גלתה סנהדרין זה טבריה, שהוא המקום הכי הכי נמוך, כל פעם ירדו, ואחר כך עלו. כשאתה אומר, כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, הכוונה, כשהם ירדו עוד דרגה, כשהייתה עוד ירידת דרגה בעם ישראל, חלק מתהליך החורבן, החורבן הרי לא היה רגע אחד. זה תהליך. לא מכירים שיצאה בת קול ואמרה לטיטוס, בית שרוף שרפת, כרם, קמח תחון תחנת. כבר אנשים עשו את זה. כבר הייתה גלות יהויכין, לפני שגלתה ירושלים. אז כאן יש פה גלות שירדו, עברו ליבנה פעם נוספת. מה קרה? שם כתוב שמגיעים ליבנה פעם נוספת. אז כתוב שהם נכנסים ונשאלה שאלה. השאלה הייתה, מכה זו, מפני מה באה? מה זה מכה זו? איזה מכה מדובר? הגמרא לא אומרת, לא קראו לה בשם. כשאתה לומד את הגמרא בהמשך ולפני, אתה מבין שמדברים על אסכרה. אותה מיטה שמתה ממנה 24,000 תלמידי רבי עקיבא. אבל הדיון הראשון שהם דנים שיחסים לבית המדרש, שזה לא, תשימו לב, זה בית המדרש של כלל ישראל. זה לא עוד אחד מבתי המדרש בעם ישראל, זה בית המדרש שיושבים בו כל תלמידי החכמים החשובים של עם ישראל, אלה שמנהיגים את עם ישראל. יושבים שם בבית המדרש, השאלה הראשונה שהם דנים ושואלים, תודה רבה, למה האזכרה באה? מכה זו מפני מה באה? אומרת הגמרא, נענה רבי יהודה בר אילאי, ראש המדברים בכל מקום, ואומר, שוב, הוא לא מסביר, אבל כל אחד מבין, אף על פי שכליות יעשות ולב מבין, לשון מחתך, פה גומר. פירוש. הגמרא אומרת שאזכרה מגיעה לשון הרע. אבל לשון הרע, אדם אומר אותו בפה, אבל הוא לא מתחיל בפה. הוא מתחיל בפנים, כליות יועצות. אדם בפנים לא אוהב את החבר שלו, נכון? ואז הלב מוצא, הלב מבין, מתגברת שנאה, ולשון מחתך, והפה גומר. לכן האזכרה היא מחלה שמתחילה במעיים ובסוף מגיעה לפה, כן? ככה הגמרא אומרת, ככה הגמרא מסבירה. אבל זה הדיון הראשון שהגמרא, שחכמים צריכים לדון כשהם נכנסים ליבנה? אין להם דיון יותר חשוב חוץ מזה? כנראה שזה הדיון הכי חשוב. למה זה הדיון הכי חשוב? מכיוון שזה, הם יושבים ודנים בשאלה איך קרה האסון הזה ש24,000 תלמידים הלכו. 24,000 תלמידים זה מספר עצום. מספר עצום. הייתי פעם מישהו עושה חישוב, המספר 24 הוא בנוי על כך שכל מורה מלמד 25 תלמידים, כך כתוב בגמרא. אז 24,000 הם המספר שצריך ללמד 60 ריבוא מעם ישראל.
זאת אומרת, הולך רבי עקיבא ומכין 60 ריבות, מכין מורים ל-60 ריבות תלמידים. כן? לחזק את עם ישראל, הוא לוקח אחריות על עם ישראל. הוא מכין מורים ל-60 ריבות. ואם הם יצליחו, אז הם ירימו 60 ריבות מעם ישראל. ונרים את עם ישראל ונביא גאולה לעולם. זה התוכנית של רבי עקיבא, לכן הוא בוחר במספר הזה, 24,000. אבל מה קורה? הם לא נוהגים כבוד זה בזה. ולפי הגמרא גם היה לה שם לשון הרע. ובאה ההזכרה, והתוצאה הייתה תוצאה נוראה. לכן כשמייסדים את בית המדרש ביבנה מחדש, הדיון הראשון שהם דנים בו זה השאלה הזאת. מפני מה המחלה הזאת מגיעה? הם אפילו לא קוראים לה בשם. המחלה הידועה. מפני מה הם מגיעה? אומר רבי יהודה בר אלי, שימו לב, ראש המדברים בכל מקום. הוא מדבר דיבורים של תורה. הם דיברו, הם, אותם 24,000 דיברו, השתמשו בכוח הדיבור ללשון הרע, והתוצאה הייתה תוצאה נוראה. הגמרא מביאה לזה פסוק, להבין את זה, שוב את המילה על המחלה אותי אסכרה, אמר רבא, ויתמר רבי יהושע בן לוי, מה יקרא? מאיפה לומדים את זה? מביא פסוק מתהילים, פרק סמך ג' שמדבר על דוד שבורח מפני אלה שרודפים אותו, ושם הוא בורח למדבר יהודה, והוא אומר, והמלך ישמח באלוהים, יתהלל כל הנשבע בו, כי יסחר פי דוברי שקר. אומר דוד המלך, יש אנשים שהם רודפים את מלכות בית דוד, והם מדברים עליו לשון הרע, וגורמים ומסיתים את שאול בית דוד. והדבר הזה גרם מחלוקת בין בית דוד לבית שאול. והמחלוקת הזאת היא לא נפסקה עד שנקראה מלכות ישראל. נקראה לשתיים, מלכות יהודה ומלכות ישראל. למה? לשון הרע. זה מה שקרה את מלכות בית דוד. אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, והמלך ישמח באלוהים, יתהלל כל הנשבע בו, כי יסחר פי דוברי שקר. המילה יסחר היא כמו אסכרה. מכאן למדו כמה חמור לשון הרע שמסוגל לקרוע את מלכות בית דוד. מיותר להסביר מה זה קשור לימינו. מה דיבורים רעים ומשפטים לא נכונים וויכוחים בין אנשים ונשר הזה לשר ההוא קוראים את הממלכה. אז זה סיפור אחד על כרם ביבנה, וממנו נבין את המשך הסיפור בגמרא. הגמרא ממשיכה ומספרת ואומרת שיושבים רבי יהודה ורבי שמעון ורבי יוסי, שלושה תלמידים של רבי עקיבא, ולומדים ודנים איך להתייחס לרומא. וישב בניו יהודה בן גרים. הגמרא אומרת, יהודה בן גרים, הוא היה תלמיד חכם. כך הגמרא אומרת, תוספות מביא את זה. שיש סיפור בגמרא במועד קטן, שפעם אחת אמר רבי שמעון בר יוחאי לבן שלו, לרבי אלעזר, לך תבקש ממנו ברכה. האנשים האלה, אנשים של צורה הם, לך זיל גבי אותי לברכוך. לך אליהם שיברכו אותך. זאת אומרת, יהודה בן גרים הוא לא ליצן, חלילה. הוא תמיד חכם. הוא יושב יחד, תחשבו, יושב יחד עם שלושה גדולי עולם. רבי שמעון, רבי יהודה ורבי יוסי. מי יש לנו יותר מהם? שלושה מחמשת תלמידיו של רבי עקיבא. הוא יושב איתם. הם מדברים והוא מקשיב. והוא יוצא החוצה ומספר. ומהסיפור שלו, או רוצים להרוג את רבי שמעון, ומגלים את רבי יוסי. אומר לו, רבי שמעון, יסחר פי דוברי שקר.
מה אתה עושה? איפה האחריות שלך? לא שמעת ש 24,000 תלמידים מתו בגלל הסיפור הזה? אתה עדיין ממשיך? אומרת הגמרא, נתן בו עיניו, עשה אותו גל של עצמות. והסיפור שיש אחר כך, או לפניו בגמרא. שנייה, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. על רבי שמעון שמטהר את טבריה, הוא מצליח שם לטהר דרך לכהנים בטבריה, והיה שם זקן אחד, שלא מצא אחרת בעיניו, פסק הלכה של רבי שמעון. אז הוא אומר, תיאר בן יוחאי בית הקברות, בלשון זלזול. אומר לו, רבי שמעון, אני לא מבין, אתה היית איתנו בבית המדרש, ראית את הדיון, הבנת שאנחנו מתארים על סמך מה החלטנו לתאר את המקום הזה. ואז הוא אומר לו משפט, מזעזע בחומרתו. אומר לו, פרוצות, הן מפרקסות זו את זו. תלמידי חכמים לא כל שכן? איך יכול להיות שבין תלמידי חכמים אין כבוד? אין דרך ארץ? נתן בו עיניו ועשה אותו גל של עצמות. זה אחרי שרבי שמעון כבר יוצא מהמערה, וכל מקום שרבי אליעזר מכה, הוא מרפא. הוא מחפש לתקן, הוא לא מחפש לקלקל, הוא מרפא. אבל אומר רבי שמעון, לא ייתכן שתצמח פה תורה עקומה. לא ייתכן שתצמח תורה מעוותת. לא ייתכן שנחזור שוב על אותה טעות. רק שהקמנו את בית המדרש מחדש ביבנה, הקמנו אותו כדי שלא ניפול עוד פעם אל השחת הזאת. שלא נחזור עכשיו לטעות של 24,000 תלמידים. שלא נחזיר עוד פעם את הלשון הרע שמביא את האסחרה. שלא נביא עוד פעם את הדבר שמפיל את מלכות בדוד. שלא נחזור לאותה טעות. אז היינו כבר במערה, ויצאנו מהמערה, ומתחילים עולם של תיקון. שוב השניים האלה חוזרים אותה טעות? עדיין יש לזה בעולם? גל של עצמות. מהסיפור של ההתחלה, אתה מבין למה רבי שמעון נוהג בכזאת חומרה. חומרה גדולה. כי הוא אומר, אי אפשר. אנחנו צריכים להקים את עולם התורה בעם ישראל על אדני הקודש. ראיתי מקום מעניין, ממש חידוש, מופיע בדף על דף בברכות, דף סמך ג' בשם יהודי, בשם יואל רוזנטל, לא יודע מי זה, פירוש מעניין, אומר, למה קוראים לזה כרם ביבנה? אז הגמרא בירושלמי אומרת שזה שורות שורות כמו כרם. כמו שיושבים עכשיו בבית המדרש, שורה שורה, הכל מסודר. טוב, אז למה זה חשוב? אכפת לי, יושבים משורות, יושבים בצורה אחרת, למה נפק מינה? והביטוי הזה, כרם ביבנה, מופיע 9 פעמים במשניות, בגמרות, ותמיד רש"י מסביר, מביא את הגמרא בירושלמי, יושבים שורות שורות. למה זה כל כך חשוב? אז הוא הביא פירוש מדהים, הוא אומר, הרי ליבנה הם הולכים אחרי שהם גולים מירושלים, נכון? בירושלים, הסנהדרין יושבת, כתוב שהיא יושבת בצורת עיגול, נכון? שרריך הגן השר, למה? כדי שכל אחד יראה את השני. כך היו יושבים בבית דין הגדול שבירושלים. כל אחד רואה את חברו. אבל כשהם גולים מירושלים ליבנה, הם רוצים להזכיר לעצמם וגם להזכיר לאחרים, שזה כבר לא אותה מדרגה. אז הם לא יושבים בעיגול כמו שהם יושבו בלשכת הגזית. הם יושבים שורות שורות. למה שורות שורות? כי גמרא מספרת איך היה נראה בית דין הגדול שבירושלים. היה עיגול של 71, כן? ומולו היו שורות שורות של תלמידים. כן? כל תלמיד
לפי מדרגתו, הוא יושב בשורה יותר קרובה למעלה. ברגע שנפטר אחד מה-71, או חולה, או לא יודע מה, אשתו הלכה ללדת, וחסר אחד, אז לוקחים מי שיושב ראשונה בשורות, בשורות יושבים התלמידים. בהיגול, בחצי עיגול, יושבים הדיינים. כשהם גולים מירושלים, הם רוצים לומר, אנחנו עכשיו כמו תלמידים. אז הם יושבים שורות שורות. לכן הגמרא כל פעם מזכירה את הביטוי כרם ביבנה, שהם יושבים כמו כרם שורות שורות, לומר לעצמם, אנחנו פה לומדים תורה, אבל זה לא תחליף למה שהיה בירושלים. עדיין איננו נשואות לירושלים. עדיין אנחנו רוצים להגיע לשם. אז זה תיאור אחד שיש, מה למדו בבית המדרש, באותו פעם שנכנסו לכרם ביבנה, אחרי האסון שקורה 24 אלף תלמידים. הסיפור השני, זה סיפור, גם כן הגמרא אומרת, שהיה, כשנכנסו לכרם ביבנה, וכך הגמרא אומרת, קרא לכם. הגמרא בברכות, דף סמך ג', אומרת הגמרא, תנו רבנן, כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, היו שם רבי יהודה ורבי יוסי ורבי נחמיה ורב לזר בנו של רבי יוסי הגלילי, פתחו כולם בכבוד אכסניה, פתח רבי יהודה ראש המדברים בכל מקום ודרש, ומשה ייקח את האוהל ונתן לו מחוץ למחנה ולא דברים קל וחומר, ומה אהרון ברית השם שאינו אלא מרחק 12 מיל, היה כתוב עליו, היה כל מבקש השם יצא לאול מועד, תלמידי חכמים שולחים מעיר לעיר, ומדילה למדילה ללמוד תורה על אחת כמה וכמה, שהם נקראים מבקש השם. ואז הוא ממשיך עוד דבר, מבהיל, הוא אומר, ודיבר השם על משה פנים אל פנים, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אתה נוטה את האוהל מחוץ למחנה, תחזיר את האוהל לתוך המחנה, אומר לו משה רבנו הם חטאו בעגל, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה יגידו עכשיו עם ישראל? הקדוש ברוך הוא כועס עלינו, משה כועס עלינו, מה יהיה עלינו? אין לנו סיכוי. אומר, התפקיד שלך לא להיות איתי, התפקיד שלך להיות איתם, הם עכשיו במשבר, הם עכשיו בקושי, נשתברו הלוחות, התפקיד של תלמידי חכמים זה להיות עם העם, עמו אנוכי בצרה. אם אתה מחזיר את האוהל למקומו מוטב, אומר הקדוש ברוך הוא למשה דברים מזעזעים, ואם לאו, יהושע בן נון תלמידך משרת תחתיך. במילים אחרות אני מפטר אותך. כך אומר הקדוש ברוך הוא למשה, איפה שמענו גערה כזאת? זה הדיבור שאומר רבי יהודה בר אלי ביום שנכנסים לכרם ביבנה. עם ישראל במשבר, הוא אומר. עם ישראל בקושי. נחרב המקדש. גזרות אדריאנוס. נחרבה ביתר. 24 אלף תלמידי רבי עקיבא מתו. עם ישראל על הפנים. מה תפקידך עכשיו? מה תפקיד תלמידי חכמים? להגיד השם כועס עליהם? גם אנחנו נכנס עליהם? תזכרו מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה. תחזיר את האוהל לתוך המחנה. זה גמרא נוספת שמתארת מה היה שם באותו יום שנכנסו לכרם ביבנה. פירוש שלישי, או יותר נכון מקום שלישי, זה מסכת שבת, דף קוף למד ח'. גם שם הגמרא מתארת מה היה באותו יום. איזה דברי תורה למדו באותו יום שנכנסו לכרם ביבנה לישיבה, אחרי המשבר הגדול של תלמידי רבי עקיבא. תנו רבנן, כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה אמרו, עתידה תורה שתשתכח מישראל, שנאמר, הנה ימים באים נאום אדוני אלוהים, והשלחתי רעב בארץ,
לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דברי אדוני. ונעו מים עד ים ומצפון עד מזרח, ישוטטו לי לבקש את דבר אדוני ולא ימצאו. הפסוקים האלה הם פסוקים בספר מיכה. ומהם הגמרא לומדת שעתידה תורה להשתכח מישראל. והגמרא אומרת, איך זה קורה? למה תורה תשתכח מישראל? ויש שם תיאור ארוך בגמרא שמסבירה שיש תלמידי חכמים שלומדים תורה בצורה לא נכונה. לא בצורה של קדושה, לא בצורה של הארת פנים, לא בצורה הנכונה. כן? אני לא אקרא לכם את כל הגמרא שמה. אמרת הגמרא, מה זה לבקש את דבר השם ולא ימצאו? אמרת הגמרא שלושה דברים. מה לא ימצאו? דבר השם זה הלכה. זה אומר הלכה כך, זה אומר הלכה כך. זה כשר בדץ, זה כשר בל, זה כשר כל מיני. אין לך הלכה ברורה. כל אחד אומר דבר אחר. דבר שני, זה הקץ. זה אומר, תגיד הלל ביום העצמאות, זה אומר לא, תגיד תחנון. זה אומר זה גאולה, לא, זה אומר זה סטרא אחרא. אתה לא יודע, בלבלת. דבר שלישי, דבר השם זה נבואה. יבקשו את דבר השם ולא ימצאו. אומרת הגמרא, בסוף הסוגיית תניא, רבי שמעון בר יוחאי אומר, חס ושלום שתשתכח תורה מישראל, שנאמר כי לא תשכח מפי זרעו. אלא מה אני מקיים? ישוטטו לבקש את דבר השם ולא ימצאו, שלא ימצאו הלכה ברורה ומשנה ברורה במקום אחד. אומר רש"י, שלא ימצאו מקום אחד, יהיה מחלוקת. אפשר למצוא את דבר השם זה הקץ, אפשר למצוא את דבר השם זה נבואה, אבל הלכה ברורה ומשנה ברורה לא יהיה. יהיה מחלוקות. עד שיבוא משיח צדקנו. את זה הגמרא, את זה חכמים לומדים שוב ביום שהם נכנסים לכרם ביבנה. אז יש פירוש יפה בשם רב נחמן. פירוש כותב אותו בהקדמה ללקוטי מוהר"ן. מה זה כי לא תשכח מפי זרעו? כל מי שמגיע לציון של רבי שמעון רואה את זה כתוב על השער. אז הוא אומר, הבטיח לא תשכח תורה מישראל על ידו. למה? שסופי טובות כי לא תשכח מפי זרעו, סופי הטובות האלה הם יוחאי. אומר, ויש פסוק אחר שנאמר, עיר וקדיש מן שמי אנכית, שזה ראשי תיבות שמעון. הוא אומר, בזה שרבי שמעון כתב את ספר הזוהר, הוא עשה שלא תשכח התורה מעם ישראל. מה זה התורה? הקץ והנבואה. מה שהגמרא אמרה שלא ימצאו, ישוטטו לבקש את דבר השם ולא ימצאו, זה הלכה, זה הקץ, זה נבואה, שלושה דברים. אומר רבי שמעון, ימצאו. דבר אחד לא ימצאו, הלכה ברורה לא ימצאו, משנה ברורה לא ימצאו, לא ימצאו פסק הלכה אחד. זה בכל וזה בכל, לצערנו אנחנו יודעים בדיוק מה הוא מתכוון. אבל כן, אם יעיינו בתורתו של רבי שמעון, שעליה נאמר, באי חיבורה, דאי ספר הזוהר, יפקון מן גלותה, אז כן ידעו מה הקץ, וכן ידעו דבר השם זה נבואה. כן? וכמובן שמשהו רומז, שרבי שמעון הוא מאיר את עינינו. כתוב תורתו מאירת עינינו. למה? יש כתוב דבר עצום. יש פסוק אומר, אור זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה. אומר האריז"ל בפרי עץ חיים, סופי תיבות של הפסוק, זרוע לצדיק ולישרי לב שמחה, זה עקיבא.
עקיבא עם ה' בסוף, כן? זרוע, עין, לצדיק, קוף, ישרי, יוד, לב, בית, שמחה, ה', סופי טובות, עקיבא. ויש באמת, מי שמסתכל בבן איש חי, הוא כותב עקיבא עם ה', בגמרא כתוב עקיבא עם א', על פי זה. אבל, טוב, ראשי תיבות הבנו, סופי תיבות הבנו, מה מסתתר מאחרי הסופי תיבות האלה? שרבי שמעון זה אור גדול שהוא זרוע. מה פירוש זרוע? מוסתר מתחת לאדמה. זה אור גדול. והאור הזה עתיד יום אחד לצמוח. שמעתי פעם מהרב בלייכר, שהיה ראש ישיבת שווה חברון, הרב היה מאוד אוהב אותו. הוא אומר, זה הסיבה שרבי שמעון שבתוך המערה, הוא מטמין את עצמו בתוך החול. למה הוא מטמין את עצמו בתוך החול? כי הוא צריך לצמוח. האור הזה צריך לצמוח. האור של רבי שמעון, האור של רבי עקיבא, האור של תלמידי רבי עקיבא, הוא אור זרוע. הוא אור שנמצא זרוע באדמה. מחוסה בהרבה קליפות. העולם מלא רשעה, רומא שולטת. כל המונה של רומי נשמע למרחוק. שואלים מהלכים בקודש הקודשים. אבל רבי עקיבא צוחק. למה הוא צוחק? כי הוא רואה את האור שזרוע. והוא אומר, אם האור הזה, כשהאור הזה יצמח, תיבנה ירושלים, נערים ישחקו ברחובותיה, ילמדו בתורה, תחזור הגאולה, יתקבצו גלויות, תשרה שכינה בישראל, ויצא כלפיד צדקך, וראו גויים כבודך, זה מה שיקרה. היכולת של רבי עקיבא ותלמידיו הייתה לראות את האור הזרוע. ומראה, ממילא, כשהם רואים את האור הזרוע הזה, הם משקים אותו, ומטפחים אותו, ומשתדלים בו, מתאמצים בו, כמו שעושה רבי עקיבא, עם החמישה תלמידים, כי הוא יודע שמהם תצמח תורה כל כך עצומה וגדולה. זה הכוח המיוחד שלהם. אור שזרוע. אור זרוע לצדיק, ולשרי לב שמחה. יש מזה דבר מאוד מעניין. שמעתי פעם שמישהו שמסביר, מה זה האור הזרוע הזה? מה הכוח, מה המיוחד שלו? אז הוא הסביר, אומר, אור בגימטריה זה רז, נכון? אור זה דבר לא ממשי. אבל הוא יש בו הכל. טיפה יותר לעומק. כתוב שכאשר אדם רואה 60 ריבו מעם ישראל, הוא מברך ברכה. מהי הברכה? כולנו מכירים, ברוך חכם הרזים. זאת הברכה. מה פירוש חכם הרזים? הגמרא אומרת, הדעות שלהם שונות, פרצופיהם שונים. פרצופיהם שונים, ועדיין, ויש אחד שמבין אותם. אבל צריך להבין, זה הברכה שאנחנו רוצים לברך. גם אתה רואה 100 אנשים, אז גם כן תברך ברוך המרזים. אתה רואה 100 אנשים, 2 אנשים אתה רואה, 10 אנשים, פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות. תברך. מה המיוחד ב-60 ריבו, שדווקא ב-60 ריבו אתה מברך ברוך המרזים? ולהדגיש ולומר, המקום היחידי בארץ ישראל, שמתכנסים בו 60 ריבו, זה אצל חכם הרזים, אצל רבי שמעון, בל"ג בעומר.
הסיבה היחידה שאין שם מיליון, כי אין מספיק אוטובוסים במדינה. זו הסיבה היחידה. אני שמעתי אנשים שרוצים כבר להזמין אוטובוסים לרבי שמעון, אמרו להם, חברות אוטובוסים מצטערים, אין יותר אוטובוסים. אזל, יש מספיק אנשים שרוצים לבוא לרבי שמעון, אבל ברוך השם אין מספיק אוטובוסים. אשריהם ישראל. אין ספק שכל אחד שרוצה לעלות ולא בא, רבי שמעון במקום שבו הוא נמצא מברך אותו. אז מברך את כל העם ישראל. אבל בואו ננסה רגע להבין, למה זה נקרא חכם ארזים? אז אמרתי פעם מישהו, הסבר, משל. אומר, תחשוב, יושבים מדענים בעם ישראל, המציאו דבר חדש שלא היה כמותו בעולם. חטא שלוש. מה זה החטא שלוש? זה טיל כזה שיכול לצאת מחוץ האטמוספירה ולפוצץ טילים במהירות של מעל הכל. כשיושב המתכנן, מתכנן את הטיל הזה, יש לו כמה אלפי חלקים, נכון? יש בורג אחד פה ויש בורג אחד שם ויש חוט אחד כאן ויש... והוא יושב ומתכנן יחד עם כמה חכמים כמוהו, והם מתכננים איך זה צריך להיות. ואחרי שהם ישבו ותכננו את הכל, הם, יש להם אלפי פועלים, אתה תעשה את זה, אתה תעשה את זה, אתה תעשה את זה, אתה תכל, נתן לכל אחד תפקיד שלו. את הבורג שלך אתה תעשה 2.5 מילימטר. אתה תעשה בורג 3 מילימטר. אתה תעשה חתיכת פח בצורה הזאת. אתה תעשה בצורה ההיא. ככה נותנים עבודה לאלפי אנשים, ואחרי שאלפי האנשים האלה עושים את העבודה, מביאים את כל החלקים אל המתכננים, והם לוקחים את כל החלקים ומרכיבים אותם. בשלב התוכנית, כל אחד שמרכיב איזה בורג, יודע למה הבורג שלו הוא 2.5 מילימטר בדיוק? הוא לא יודע איך נראה המוצר השלם, אף אחד לא ראה אותו אף פעם. הוא לא יודע איך הוא נראה. הוא גם לא אמור לדעת איך זה נראה. יש אחד שמכיר את כל החלקים, ויש לו כמה אנשים שסביבו, שהם מכירים את כל החלקים, והם יודעים, זה 2.5 מילימטר בדיוק, והוא 3 מילימטר בדיוק, וזה מהחומר הזה, והוא מהחומר ההוא. ואם אתה תתחכם את זה, תעשה את זה שונה, אז כל המבנה לא יצליח. הם מבינים למה כל אחד מקבל מלאכה שונה משל חברו. רק כשאתה לוקח את כל ה-60 ריבו חלקים האלה, כל אחד בצורה המיוחדת שלו, כל אחד באופן המיוחד שלו, ובא אחד זה שהוא יודע, בראש שלו זה נמצא התוכנית השלמה. הוא יודע איך התוכנית, איך כל החלקים מתחברים יחד. הוא מבין למה זה יש לו את הכישרון הזה, והוא יש לו את הכישרון ההוא. ויודע איך לקחת את כל החלקים האלה ולחבר אותם אחד לשני, ואתה מקבל מוצר שאין כמותו בעולם. באמת אין כמותו בעולם. אז כל אחד שמייצר חלק, כל אחד יכול לראות אותו, זה לא סוד. כל חלק שאתה מייצר, הוא לא סוד. מה סוד? מה לא יודעים? איך נראה התוכנית השלמה? התוכנית השלמה יושבת רק בראש של המתכנן ויועציו. והמהנדסים הבכירים, הם היחידים שיודעים איך נראית התוכנית השלמה. וזה יושב להם בראש, לא יושב במעשה. במעשה זה רק בסוף הדרך, נראה אותו. סוף מעשה במחשבה תחילה. רבי שמעון זה חכם ארזים. רבי יהודה, רבי מאיר, רבי יוסי,
אלה חכמי הרזים, תלמידי רבי עקיבא, הם אלה שיודעים את כל התוכנית. סוד השם ליראיו. את הסוד של הקדוש ברוך הוא לימד אותם. הוא יראה להם את כל החלקים ואת כל התוכנית. וממילא שרבי עקיבא רואה את השואלים, הוא צוחק. כי גם הם חלק מהתוכנית. וכשורא את כל המונה של רומא, הוא גם צוחק. כי זה גם חלק מהתוכנית. הוא לא נבעל. הוא לא נבעל. ורבי יהודה, כשהוא נמצא בשלהי שמד, כך כתוב במדרש, מדרש רבה, כשהם באים לאושה, מיבנה לאושה, שלהי שמד, השמד שהיה שם, שאדריאנוס שחיק עצמות, גזר שלו יקברו את הרוגי ביתר. הגזרה הכי מרושעת, שמטרתה למחוק את עם ישראל, ולשחוק את עם ישראל, ולהפוך אותו לסמרטוט, להוציא לו את כל האמונה ואת כל התקווה שהם מחקו את שמה של ירושלים, קראו לה איליה קפיטולינה, ומחקו את שמה של ארץ ישראל, קראו לה פלסטינה, ומחקו את השבת ואת המילה ואת ה... מה לא עשו? כל מה שיכולים לעשות בשביל להשפיל את ישראל, ולהוציא מהם את התקווה ואת האמונה, הם עשו. הם עשו, הם עשו, הגזרות הכי מטורפות שיש. יש תיאורים בגמרא מה שהם עשו, הנאצים, יותר גרוע מהנאצים. כן, כך הייתה רומא, רשעות, מלכות הרשעה, מלכות הרשעה. ממש מלכות הרשעה, מהרה תעקר, אנחנו תשבר, תחלם ותכניעם, ממש מלכות הרשעה. זה מה שהם עושים. באים החמישה תלמידים האלה ואומרים לי, אם זה התוכנית שלהם לשבור את רוחו של עם ישראל, אנחנו נהפוך את זה. אנחנו ניתן אומץ וכוח לעם ישראל, ונראה להם את הילדים המשחקים ברחובותיה. נראה להם את התוכנית השלמה. נראה להם איך זה נראה בסוף. הם מייסדים את יבנה, והם מייסדים את אושה, ועושים כל מה שביכולתם כדי להפר את עצת הרומאים. והם מצליחים. לא לחינם הגמרא אומרת שרומא רדפה אחרי רבי מאיר והוציאה מטבעות עם הציור שלו לומר מי שרואה אותו שיתפוס אותו, נהרוג אותו. לא לחינם הם רודפים אחרי רבי שמעון שצריך להתחבות למערה 13 שנה. לא לחינם הם לוקחים את רבי עקיבא וסורקים את בשרו במסרקות של ברזל. חתכו אותו חתיכות חתיכות. העונש הכי אכזר שיכול להיות. חי, חותכים אותו חתיכות. לוקחים את רבי חנינא בן תרדיון. באכזריות שורפים אותו. לעיני כולם. למה? הם יודעים שהחכמים האלה זה הסכנה הכי גדולה שלהם. כי חכמי התורה האלה, הם נותנים כוח לעם ישראל. נותנים אומץ לעם ישראל. נותנים אמונה לעם ישראל. נותנים תקווה לעם ישראל. והאומץ והאמונה והתקווה והתורה והקדושה שהם נותנים לעם ישראל, היא תפיל את רומא. והיא הפילה את רומא. איך אנשים לא ילכו לרבי שמעון? איך אנשים לא יעמדו ליד רבי שמעון וירקדו? איזה זכות שיש לנו רבי שמעון, איזה זכות שיש לנו רבי יהודה, איזה זכות שיש לנו רבי מאיר, איזה זכות שיש רבי עקיבא, איזה זכות? איך לא יבוא רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש, ויזחל על ארבע?
מתחתית ההר עד רבי שמעון. לא בגלל שהיה פחות חכם מאף אחד מאיתנו, הוא היה פי אלף מכל אחד. לפחות פי אלף. ובגלל שהוא היה פי אלף, אז הוא הבין מזה רבי שמעון יותר טוב מאיתנו. אז הוא זכה על ארבע, על הקוצים ועל הדרדרים, כדי לעלות לרבי שמעון. ואנחנו כולנו פה בבית המדרש של הרב יודעים שהרב עליו השלום לא הפסיד שנה אחת במירון, עד שנהיה חולה. לא הפסיד בשום אופן, גם כשהיה בחור צעיר, כל שנה. גם כשהיו שם 1,000-2,000 איש, הרב היה שם. וכשהיו 5,000, הרב היה שם. כשאנשים זלזלו ברבי שמעון, הרב הלך. וכשהיה 10,000, הרב היה שם. כשהיה 50,000, הרב היה שם. כשהיה 100,000, הרב היה. כשהיה 200,000, הרב היה. כשהיה 300, 400, 500, 600, וזה לא נעצר. הרב ידע לזהות את האור הזרוע. את הכוח הזה שילך ויצמח. כשאחרים עוד לא זיהו אותו, הוא ידע לזהות אותו. הוא כבר זיהה את הכוח המיוחד הזה, והוא התמיד. אמר, היום אני יודע, אחרים חלק יודעים, חלק לא יודעים. יבוא יום וכולם ידעו. שאלו אותו, למה אתה עולה הרב ביטול תורה? יש הרבה תשובות. אתם יודעים מה הרב היה אומר? רבי שמעון בעצמו אומר, בת קול יוצאת ואומרת, אולו ואתו והתכנסו להילולה של רבי שמעון. בת קול משמיים אומרת לכם, תבוא להילולה של רבי שמעון. לא תלך? לא תלך? אולו ואתו והתכנסו להילולה של רבי שמעון. לא תלך? כי כשאתה מגיע לשם, אתה זוכה לקבל משהו מהאור הגדול הזה. מהאור הגדול הזה שרבי שמעון ידע אותו. מהסוד הזה. שהוא יודע איך נראית התמונה השלמה. ואיך כל אחד מאיתנו, כל אחד מעם ישראל, הוא בורג שאי אפשר בלעדיו. הוא חלק שאי אפשר בלעדיו. לא מבטרים על שום יהודי. לא מבטרים על שום יהודייה. כי כל אחד הוא חלק חשוב מאוד, שביחד מרכיב את התמונה הגדולה של עם ישראל, כמו שהיה במעמד הר סיני, כאיש אחד בלב אחד. אבל זה לא כל אחד יודע. מי שלא מכיר את התמונה השלמה, הוא אומר, למה זה גבוה, למה זה נמוך, למה זה שחרחר, למה זה בהיר, למה זה חכם, למה זה חכם יותר. הוא לא מבין למה זה איש, למה זאת אישה. הוא לא מבין. יש לו תוכניות אחרות. הוא חושב אחרת. כי הוא לא מכיר את התמונה השלמה. הוא לא יודע איך נראה המוצר השלם. רק חכמי הרזים יודעים איך נראית התמונה השלמה. וגם אנחנו, אם זוכים לראות, להתקרב לצדיקים האלה, משהו יתחבר אל הכוח המיוחד שלהם, ללמוד את התורה המיוחדת שלהם, אז זוכים. לכן אומר רבי שמעון, חס ושלום שתשתכח תורה מישראל. למה? כי לא תשתכח מפי זרעו. ואמרו חכמים, כמו שהזכרנו קודם, באמצעותו. באמצעות תלמידי רבי עקיבא, שעלו ונפקו, שהגיעו למקומות הכי עליונים, וחזרו לארץ, אז אפשר להביא גאולה לעם ישראל. הייתי פעם פירוש, מה זה עלו ונפקו? הפשט הוא, אם יש פשט בדברים האלה, שזה כמו רבי עקיבא, שנכנס לפרדש בשלום, נכנס בשלום, ויצא בשלום. מה פירוש נכנס בשלום ויצא בשלום? אז אני לא מצפים שאני אסביר לכם עכשיו, כי גם אני לא יודע.
אבל הסבר אחד יש. אומרים, רש"י מביא את זה, שכשבא אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, אני כבר זקן ואין לי ילדים, ואתה אמרת, לזרעך ייתן את הארץ הזאת, מה יקרה? איך זה קורה? אתה אמרת, ונברחו בך כל משפחות האדמה, איך זה קורה? אני ושרה לבד באוהל. מה עושה הקדוש ברוך הוא? כולנו מכירים. ויוצא אותו החוצה. מה זה ויוצא אותו החוצה? מביא רש"י, הוציא אותו למעלה מחללו של עולם. פשט הוציא אותו מהאוהל שלו. הוציא אותו למעלה מחללו של עולם. הבט נא השמיים וספרו ככה, אם תוכל לספור אותם, כה יהיה זרעך. מה פירוש? הוא לקח אותו, לפי איך שרש"י מתאר, והרים אותו מעל המציאות, במקום מאוד עליון. ומשם הוא רואה את כל ההיסטוריה. משם הוא רואה את יצחק ואת עשיו, והוא רואה את יעקב, והוא רואה את הכל. והוא רואה את 12 שבטים, ואת מכירת יוסף, ואת ירידה למצרים, ואת העבדים ועינו אותם, ואחרי כן יצאו בשחרור גדול. וכשהם יוצאים ונקרא להם, הוא רואה את הכל, כל התמונה הוא רואה. והוא רואה מה התפקיד של כל אחד בעם ישראל, הוא רואה את מה שדיברנו. הוא רואה את הכל. ואז כשהוא חוזר חזרה לאוהל שלו, הוא לא מתבלבל. הוא אומר, טוב, הכל יהיה, אז אני אלך לישון. יחד עם שרה, הם עושים את ההשתדלות. יצחק נולד. עם ישראל נבנה שלב אחרי שלב, שלב אחרי שלב, אבל הוא לא מתייאש. למה? הוא כבר יודע איך נראית התמונה השלמה. אותו דבר משה רבנו. רואה את הכל. את כל צפון, את דרום. עד הים האחרון, עד היום האחרון. הוא רואה את כל התמונה השלמה. זה נקרא אלו ונפקו. הם הגיעו למקומות הכי פנימיים. זכו לראות את הסוד הכי גדול. איך כל הכלל, איך כל כל החלקים מתחברים ליחידה אחת, ולמה כל אחד מאיתנו הוא עם הכישרון ועם היכולות ועם המיוחד שלו, לוקחים את הכל, יודעים לחבר את הכל, לא מקטרגים חלילה לאף אחד מעם ישראל, ובסופו של דבר בונים אותם יחד. מי לא? אלה שמחרחרים מחלוקת. אותו זקן שמחרחר, אותם 24,000, אותו יהודה בן גרים, אומר, עם זה אפשר לבנות כלום. כי הם לוקחים, אני מחבר והם מפרקים. אני מדביק אותם, והם אלה באים לפרק כל הזמן. לשון הרע, רכילות, שנאה, מחלוקת. זה החריב את עם ישראל. זה קרה את מלכות בית דוד, זה החריב את הבית הראשון. זה החריב את הבית השני, שנאת חינם. עוד להמשיך עם זה? לזה אין סלחנות. לזה אין מחילה. לזה אין מחילה. רבי שמעון יכול למחול לכולם, אבל לא לזה. לזה הוא לא מוחל. הוא יודע שצריך לסנגר על עם ישראל. ללמד עליהם זכות. כי לא יידח הם אנו יידח. לאסוף את כולם. לחבר אותם. ואם מישהו טעה, לעזור לו. כי בסופו של דבר, צריכים את כולם בשביל להעביר גאולה לעם ישראל. ולכן אומר רבי עקיבא לתלמידיו, צאו מלאו את הארץ תורה. אומר הראשונים, לא הצליחו. ה-24,000 הראשונים לא הצליחו. למה לא הצליחו? מכיוון שהם לא נהגו כבוד זה בזה. אתם אל תעשו כמעשיהם. צאו מלאו את הארץ תורה. מה פירוש?
שהייתה אינם של אלו צרה, צרה בתורתם של אלו. הפשט הוא, אדם יש לו את התורה שלו, הוא שמח עם התורה שלו. הוא רואה שהשני לומד יותר טוב, הוא מצטער. הוא רואה שהשלישי יש לו חידוש יותר טוב, הוא מצטער, אומר, אני פה רוצה להיות ראשון. עיניהם של אלו צרה בתורתם של אלו. הם לא מבינים שזה מרקם אחד. אתה מייצר בורא קטן, הוא מייצר בורא גדול. בסוף כל החלקים מתחברים ויש את עם ישראל חי. אתה אומר למה לי, אני החלק הזה והוא החלק ההוא? מה זה משנה? בסוף זה כאיש אחד ולב אחד. כשצרה עיניהם של אלו בתורתם של אלו, זאת אומרת, הם לא מבינים את התמונה הכוללת. אם אדם לא מבין את התמונה הכוללת, אז הוא מתחיל להיות מלא בקינה ושנאה ותחרות. אבל החוכמה של ימות המשיח, כותב הרמב"ם בהלכות מלכים, זה כאשר כל החלקים מתחברים ביחד, אומר הרמב"ם בהלכות מלכים, בימים ההם, אין קנאה ושנאה ותחרות. למה אין קנאה ושנאה ותחרות? כי קנאה ושנאה ותחרות יש שאתה חושב שאתה נפרד, והוא נפרד, והוא נפרד, וכל אחד נפרד. אז אתה אומר, למה אני ככה והוא ככה? למה הוא ככה ואני ככה? כל אחד יש לו את הקנאה שלו, הוא אומר, אני רוצה. אבל אם אתה יודע שכל אחד במקום שלו, הוא חלק מהמרקם הכולל, אז מה אתה מקנה? כמו אוטו, זה צריך גלגל, וצריך מנוע, וצריך כיסא, וצריך הגה, וצריך הילוכים, וצריך פנסים, וצריך את כל החלקים. מה, הפנסים מקנו גלגלים? למה אני לא גלגל? אם הפנס יהיה גלגל, אז לא יהיה אוטו. ואם הגלגל יהיה הגה, גם לא יהיה אוטו. כל אחד צריך להיות במתכונתו. לכן אומר הרמב״ם, לעתיד לבוא לא יהיה קנאה ושנאה ותחרות. למה? כי כבר אז נרכיב את כל החלקים. אבל היום החלקים עוד לא מורכבים. ויש גלגל שמקנה בהגה. אבל יש חכמי הרזים. יש לחכמים הגדולים שהם יודעים את התמונה קודם, מה אתה מקנה בו? אתם חלק מאותו דבר. לכן, כשאדם הולך לקבר רשב"י, הדבר הראשון שצריך לעשות, זה להכניס בליבו אהבת ישראל. זה מה שהאריז"ל, שהיה המשך של רשב"י, לימד את תלמידיו. מפתח לכל דבר, זה להכניס בליבנו, לפני כל דבר, אהבת ישראל. ואדם הולך לקבר רשב"י, דעו לכם שמה זה היצר רע. והתיקון, לבוא שם בעיניים טובות, באהבת חינם, בלי שום קפדות. יש פקקים בדרך, תברכו את השוטרים. יש מחסום, תברכו את החיילים. יש פקק, תגידו, אוה, תודה רבה שיש פה פקק. תודה רבה שעם ישראל בא. תודה רבה שעם ישראל מגיע. המשטרה דחוף, צפוף, תגיד ברוך השם. יש לכלוך על הרצפה, תגיד, אך, איזה זכות. הנה, הגיעו לו פה הרבה, לכן יש לכלוך על הרצפה. תמיד תהיה בעין טובה. תמיד תהיה בעין טובה. אתה בא לרבי שמעון, את כל הדינים צריך להפוך לחסדים. את כל הכתרוגים צריך להפוך לסנגוריה. את כל הכעסים צריך להפוך אותם לעין טובה. לא לתת שום קפדה. שום קפדה. רק עין טובה. רק עין טובה. זה הסיבה שבגללה עושים בל"ג בעומר חלק אלה תינוקות. למה? כי רוצים למתק את הדינים, השערות זה דינים, ורוצים למתק אותם. היום שבו מתמתקים הדינים, זה ל"ג בעומר. כך כתוב בספרים, כותב הארי הקדוש. זה היום שבו מתמתקים כל הדינים. אנחנו, ברוך השם, בארץ ישראל, זכינו למיתוק גדול של דינים השנה. איך כתוב, הרב היה אומר, על המגפה,
זאת המגפה אשר יגוף השם את כל הגויים. הוא עומד על מקומו, אומר, לא צריכים לבוא לירושלים. כל מקום שהם נמצאים. עמק בשרו. היום אנחנו מבינים מה זה. ישראל היא המדינה היחידה שיושבת פה עכשיו, כולם יושבים פה בבית מדרש. אין מגפה, יושבים. הסתלקה מאיתנו הגזרה הזאת. אבל בעולם היא רק מתגברת והולכת. עשרות אלפי הרוגים בכל יום. לא מבינים איך זה. אבל זה הרב אמר, זאת הנבואה שבזכריה. עמק בשרו ועומד על רגליו. זאת המגפה אשר יגוף השם את כל הגויים. מה הם צריכים? הם צריכים תיקון. מה התיקון? ועלו מרשיעים בהר ציון לשפוט את הרסיו, והייתה לשם המלוכה, והיה השם למלך על כל הארץ, שהם יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון, זה הפתרון שלהם. יהי רצון שיסתכלו כולם ויראו עין בעין, בישועת השם במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך ירבה להם תורה ונפלאות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. ערב טוב לכולם, אנחנו מודים למורנו ורבנו, בזכות תרתנה, רבי שמעון ורבי יהודה ורבי מאיר ורבי עקיבא, ישפיע על הרב ועל בני ביתו שפע וברכה ובריאות, שמשיך להורות לנו הלכה ותורה ומידות טובות ומצוות. בעזרת השם, כמובן, הילולה של התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, תהיה התוועדות עם מורנו ורבנו הרב שמואל בישיבת בני עקיבא, בשעה 1:30. במירון. במירון, ובשלוש ושלושים... באיזה יום? יום חמישי בלילה. ליל שישי, בשעה 1:30 במירון, בישיבת בני עקיבא, בשלוש ושלושים, תהיה הדלקה ברחבה העליונה הצמודה לציון הרשב"י. שיהיה ברכה והצלחה לכולם. לא לשכוח להגיע. עכשיו דיבר, אני עושה הכנסת תורה לעילוי נשמת. או, שיהיה בשעה טובה.